כך נראית המלחמה הפנימית בתוך היישוב הבדואי ערערה בנגב בחודשים האחרונים. ירי זיקוקים מבית לבית, ירי מנשק חם, שריפות בתים המוניות וקטטות רבות משתתפים, וכל זה רק 25 דקות מבאר שבע. האיבה בתוך משפחת אבו ערר המתגוררת בכפר קיימת כבר שנים, הכל סביב השליטה על הרשות המקומית, והם מחולקים לשתי קבוצות, פלג אל חלילה המקורב לראש העיר המכהן נעיף אבו ערר, ופלג מחרבה המקורב לחבר הכנסת לשעבר טלב אבו ערר. السياسة هي للأسف الشديد سبب كل المشاكل في كل البلدات العربية وبالأخص في عرار النقب يعني شيء واضح الانتخابات السلطة المحلية وغير السلطة المحلية ندعو الأهل في بلدة عرار النقب وخاصة الشباب بأن يكونوا في الاتجاه الصحيح لتوفير الأمن والأمان لكل مواطن في بلدة عرار النقب הסבב הנוכחי בתוך המשפחה התחדש לפני כחודש וחצי באלימות גדולה. בתיעוד הזה נראית קבוצת צעירים מפלג מחר במיידה אבנים לעבר קבוצת הצעירים שמולה. אז אחד מהם שמתכוון לראות באקדח שהוא נושא עמו, מנסה לפגוע במצלמת האבטחה כדי שלא תתעד אותו יורה. הוא משליך סלע לעברה, ואז כשהוא חושב שניזוקה, הוא שולף את האקדח ויורה לעבר הצעירים. לגבי האלימות בחברה הבדואית, האלימות נובעת בעיקר מהעובדה שהם מתנהלים שם בצורה שבטית, בצורה כוחנית. מערכת החינוך שם כושלת. שוטרי תחנת ערערה בנגב מהמחוז הדרומי של המשטרה הרגיעו את הרוחות ביישוב ולחדו את הצעיר באמצעות התיעוד הזה, ואף הוגש נגדו כתב אישום, אך בית המשפט בחר לשחרר אותו לביתו. במהלך השבועות האחרונים הירי נשמע לאורך הלילות בערערה ואף פוגע בבתי התושבים. תראה. רק בשנה האחרונה החרימה המשטרה 32 כלי נשק ועצרה עשרות בני אדם, אבל הרוחות בכפר של משפחת אבו ערר מסרבות להירגע.